והוא אומר לי בחיוך, אבא שלי היה ירושלמי, מהציניות החיוך הירושלמי, הוא אומר לי, מה אתה חושב קיבלתי על זה כשחזרתי חזרה בשבת בבוקר מכיוון מה שנקרא היום הר הרצל, שם זה היה עין כרם, כשעברתי ליד שכונת המקשר, מי שיודע מה זה שכונת המקשר, היום זה ליד קריית משה, היה שם, יוצא שם אדם עם מכנסיים קצרות, עם כלב, ומטייל, והוא אומר, פרזיטים! אריאל, הבחורים שלנו נהרגים שם על ההר כל הלילה ואתם עושים פה טיולים של שבת. אמר לי אבא שלי ממש, תדע לך, אל תצפה מהם כלום. זה התחיל ב-48' ולא ייגמר לעולם. אנחנו בגלל היותנו יהודים חרדים. ואבא שלי היה לו פאות בדיוק כמוני, אל תחשבו שהוא היה איזה מישהו שירד וחזר, הוא נשאר מה שהוא היה וכל מה שיש לזה בזכותו. וגם במלחמת ששת הימים, כשכולם ישבו במקלטים, אבא שלי נעלם, וידענו בדיוק איפה הוא נעלם. והוא חזר איפה שהיינו, במקור ברוך, אחרי כיבוש הכותל, אחרי הדברים. והוא אמר שהוא היה ליד הכותל המערבי, סבא שלי בכה ונשק לו את היד שנגעה בכותל, אבני הכותל המערבי. ההתרגשות הייתה גדולה ונוראה. וכך בכל המלחמות. זה שאבא שלי לא היה מגויס לצבא, אלא מתנדב לצבא, וזה שהוא חשב שיהודי חרדי במצב התרבות שיש היום בצבא, אי אפשר שהוא ישתלב שם בתוך התרבות הזאת, והוא תמיד חשב שהצבא צריך להיות יותר מקצועי ויותר התנדבותי, ואז היו באים מכל הקבוצות כמו שהוא בא. אבל אני הגשתי אפילו הצעת חוק בדבר הזה. אבל לבוא ולהגיד עלינו פרזיטים, אנחנו, ואני אומר עלינו, אני מייצג את כל הדורות שבאו מימי הטורקים, כי אני, לפי הסגנון או הנוסחה הבינלאומית, אני יהודי פלסטיני מימי הטורקים. לפני 160 שנה ויותר הגיעו אבותיי לירושלים, ואצלהם ירושלים זה היה לא משהו ש... ברחו מאיזשהו מקום, זה היה בחירה